כיכר החטופים, חברים. באו או לא? רגע. איפה הם הלכו? לא יודע איפה הם. הם הלכו לשם. מה אתה חושב אני טמבל? יא טמבל! הלו! כיכר החטופים. אוקיי, זה המנהרה. כמו שאתם רואים. כמו שאתם רואים, זה המנהרה. וואי, היה הכל פה באנגלית. ועכשיו אנחנו נכנסים למנהרה. הם כבר נכנסו, החבר'ה. אני נכנס איתם. תאכלו לי בהצלחה. אוקיי, זה המנהרה. קצת מפחיד, לא להיבהל, הכל טוב. יש פה רמקולים, זה הרמקולים, הם יש בומים של פיצוצים, להרגיש מה החטופים מרגישים. חטופים. מנהרה כמו שאתם רואים. וואו, זה ממש עשוי אתה יודע בדיוק מה זה עשוי. רגע, סרטון. ניבלת? לא, איזה ניבלתי, מה, אני אבא? בן זונה. טוב. הוא היה נשמע קרוב, יאללה, הוא רחוק. יואו, תראה מי זה, אורי. מה? יוסף חיים. איזה יוסף חיים? יוסף חיים פה, אחי. איזה? לא, יוסף חיים, בוא תסתכל, הוא בגיל שלי, אחי. כמעט בגיל שלי, השם ירחם. בוא. אוי ואבוי. אוי ואבוי, השם ירחם על עם ישראל, השם ירחם על עם ישראל. דעתי! זה המנהרה, זה מנהרת החטופים. לכאורה. עכשיו נבלתי, אבל לא כל כך. רגע, אז איך יוצאים? וואו. אחי, יש פה... וואו, אחי. יש פה ספרייט. מישהו רוצה ספרייט? יש בו בפלות, אחי. וואו. וואו. פה אף פעם לא הייתי. איפה תלך? וואו. אף פעם לא הייתי פה, אחי. די, צלם, בואו, יאללה, בואו. הנה אורי שלנו. וואו. עסקה עכשיו. וואו. השם יעזור. וואו, מה עשו פה? וואי, מה עשו פה? אוהל סוכת האבלים. זה, וואו, מה הולך פה? וואי, מה הולך פה? וואי. מה הולך פה? אז זה פורים. זה. ברוכים. מה זה? מחכים לכם. מחכים לכם. וואו. נובה. וואו. לא פשוט בכלל. וואי. וואי, מה עשו פה? וואי. זה שולחן.
כמו שהם סובלים שם. זה לא זז עד שהם לא... בגשם והכל. זה לא מפה, מפה? זה מפה. וואו. שולחן ארוך מאוד. וואי. אפילו ארנות. האם זה עובד? לא, לא עובד. לא. אולי זה לא מחובר לשקע. איזה שקע, יא מטומטמת. לא עובד. למרות שזה נראה אמור לעבוד, כי יש פה... איזה ירושלמי. איפה? תחשוב מה הם רואים מאוד, ונראות את החמאס. וואו. איפה? פה כאילו? כלוב. כלוב, זה האוהל. וואו. לא. חברים, זה... זה קשה, חברים, זה קשה הדבר הזה. צער מאוד. צער. שולחן התקווה. אני בא! יש כניסה פה. כולנו חטופים. השם, תעזור, השם. הנה. פשוט מטורף. אין לי מילים.